נושא ההרצאה היום הוא דיכאון, ואני אראה בהרצאה הזאת לא רק אסביר על דיכאון, אלא גם אראה לכם כיצד לעשות תיאור מקרה, כפי שמצופה מכם תלמידי הקורס התנהגויות סיכון, במטלת האמצע ובמטלת הסוף של הקורס הזה. אז אנחנו נתמקד בתיאור המקרה של אליזבת וורצל, שכתבה את הספר דורה פרוזק. גם אני מראה לכם עכשיו ציטוט מתוך ספר אחר שיכול לשמש לתיאור מקרה, של ויליאם סטיירון, חתן פרסים יוקרתיים בתחום הספרות, פרס בוקר אם אני לא טועה, שלאחר שכבר היה סופר מבוסס וידוע, הוא סבל מדיכאון וכתב ספר שבזכות יכולותיו הספרותיות באמת פותח צוהר לחוויה של אנשים עם דיכאון. אז ויליאם סטיירון כותב: דיכאון הוא הפרעה של מצב הרוח, הפרעה כה מכאיבה וכה חמקנית מבחינת הדרך שבה היא נהיית ידועה לאדם עצמו או לשכל המתווך, עד שאפשר לומר שהיא ממש קרובה למשהו שאינו ניתן לתיאור. וכך היא נשארת, כמעט מעבר ליכולת התפיסה אצל אלה שלא התנסו בה, בצורתה הקיצונית. אם כי הכדרות וכובד העצבות שלעיתים משתלטות על אנשים, ואשר מייחסים כרגיל לתלאות היומיומיות הכלליות, הם שכיחים במידה כזאת שאנשים רבים אכן מקבלים רמז כלשהו על המחלה בצורתה הקטסטרופית. אלא שבתקופה שעליה אני כותב כאן, כבר הידרדרתי הרבה מעבר למועקות האלה המוכרות הניתנות לשליטה. כפי שהיום אני מסוגל לראות בפריז, הייתי בשלב קריטי בהתפתחותה של המחלה, ממוקם בתחנת מעבר בין ההפרעות הלא ממוקדות שלה מתחילת אותו הקיץ, ובין ההתפרצות הכמעט אלימה ששילחה אותי אל בית החולים. אז ויליאם סטיירון בעצם מספר לנו שכאנשים שלא חוו דיכאון, אנחנו יכולים לדעת משהו על דיכאון מתוך העצבות והכדרות שבה אנו מתנסים ביום יום שלנו. יחד עם זאת, יש את השאלה האם דיכאון הוא פשוט עצבות בכמות מאוד מאוד גדולה, או שיש כאן משהו שהוא איכותית שונה. זו שאלה שלא ניתן לענות עליה. אנחנו לא מסוגלים באמת להשוות בין החוויה הפנימית של אנשים שונים. וזו שאלה פתוחה. יש אנשים שיגידו בנחרצות שדיכאון זה משהו אחר. שאיכותית דיכאון הוא דבר שונה, כפי שקנאה וצרות עין הם דברים ששונים זה מזה. ויש אחרים שיגידו שמדובר כאן בעניין כמותי, שכמות מאוד מאוד גדולה של עצב היא בעצם דיכאון. אז ב-DSM-5 יש לנו מספר הפרעות דיכאוניות. במשך הרבה מאוד שנים ההפרעה הדיכאונית העיקשת נקראה בשם הלועזי דיסטימיה, לפני כן נקראה הפרעת אישיות דיכאונית, והכוונה לבאמת דיכאון מתמשך לאורך הרבה מאוד זמן ברמה נמוכה יחסית, אנשים שמתפקדים ברמה כזאת או אחרת. הדיכאון היותר קשה נקרא דיכאון מז'ורי, הרבה פעמים אנחנו קוראים לו בשפה היומיומית דיכאון קליני, חשוב להגיד שגם קלינאים, פסיכיאטרים ופסיכולוגים משתמשים במונח הזה, למרות שהוא לא מונח לגמרי מקצועי, זאת אומרת הוא לא מופיע ב-DSM, דיכאון קליני. מה שמופיע שם זה דיכאון מז'ורי, שהוא הרבה יותר אינטנסיבי ואני אסביר עליו עוד. דיכאון גם יכול להיגרם מכל מיני סיבות אחרות, כמו סיבות רפואיות או שימוש בחומרים אסורים. ב-DSM-5 מודגש כאשר מדברים על דיכאון, יש לתת כל מיני מאפיינים של הדיכאון, האם הוא קר, חמור, בינוני, האם יש לו מאפיינים פסיכוטיים, כלומר שהאדם מאבד קשר עם המציאות, כמו בסכיזופרניה, האם הוא ברמיסיה, רמיסיה פירושו שהדיכאון הוא קל, הוא כבר לא תוקף במלואו. ויש להם עוד מאפיינים, כמו למשל דפוס עונתי, יש הרבה מאוד אנשים שיש להם דיכאון בחורף, סביב הלידה, שאנחנו יודעים שדכדוך לאחר הלידה הוא דבר מאוד נפוץ, כ-80% מהיולדות, וכן הלאה, לא ניכנס לכל המאפיינים. אז ההפרעה הדיכאונית העיקשת, שבעבר נקראה דיסטימיה, מתאפיינת במצב רוח דיכאוני שמופיע במשך רוב היום, יותר ימים מאשר לא, במשך לפחות שנתיים. כאשר מדובר בילדים מספיקה שנה. שנה של תסמינים היא מספיקה. ומדובר על לפחות שניים מהתסמינים שכוללים את חוסר תיאבון או אכילת יתר,
חוסר שינה או עודף שינה. חשוב להגיד לגבי חוסר השינה או עודף שינה, שבדרך כלל כל האנשים עם דיכאון יש קושי בהירדמות והם מתעוררים עייפים, לא משנה אם ישנים מעט או הרבה. עייפות או אנרגיה נמוכה, הערכה עצמית נמוכה, קושי בריכוז או חוסר יכולת בכלל להתרכז, והרגשה של חוסר תקווה. לעומת הדיסתימיה, לעומת ההפרעה הדיכאונית העיקשת שצריך לאבחן אותה במינימום שנה אצל בני נוער וילדים ואצל מבוגרים שנתיים, הדיכאון המז'ורי מספיק שבועיים של סימפטומים בשביל לאבחן את זה. חשוב לציין שבדיכאון השאלות הכי חשובות שגם ממליצים לרופא משפחה לשאול הם האם אתה עצוב רוב הזמן והאם אתה עוד נהנה ממשהו. כלומר, אנשים שכבר לא נהנים משום דבר הם הרבה פעמים בדיכאון. לדבר הזה אנחנו קוראים בשפה המקצועית אנהדוניה. רבים מכם בוודאי מכירים את המושג הדוניזם, שפירושו התמכרות טוטלית להנאות בלבד. אדם הדוניסט הוא אדם שרק רוצה ליהנות ולא רוצה לעשות שום דבר שקשור חס ושלום בכאב ואפילו לא בעבודה. ואילו אנהדוניה זה ההפך, זה כאשר אתה לא נהנה משום דבר, לצערנו זה משהו שקורה לאנשים בדיכאון. אז הקריטריונים שחמישה מהם צריך להיות למישהו בדיכאון מז'ורי, זה מצב רוח מדוכא מרבית שעות היום, כמעט בכל יום, חוסר עניין והנאה כמעט בכל פעילות לאורך היום, כמעט כל יום, זו האנהדוניה שעכשיו דיברתי עליה, אובדן או העלאה לא מכוונים במשקל, תיאבון מוגבר או מופחת, אכלים בכל יום, אובדן שעות שינה, מה שנקרא בלעז אינסומניה, או עודף שינה היפרסומניה, המופיעים כמעט בכל יום, תנועתיות מוגברת או איטיות יתר, אני אפסיק להגיד המופיעים כמעט בכל יום, אתם כבר מבינים שזה חייב להיות כמעט בכל יום. אופס, מה קרה פה? נחזור לענייננו. תחושת חוסר ערך או אשמה, קושי בריכוז, ומחשבות נשנות על מוות, התאבדות או ניסיון התאבדות. אז זה היה קריטריון A, ומתוך קריטריון זה צריך שיהיה לאדם לפחות חמישה תסמינים. בנוסף, כמו בכל הפרעה DSMית, צריכה להיות או מצוקה או פגיעה בתפקוד או שניהם. כלומר, לא יכול להיות שלאדם יש את כל התסמינים אבל הוא מתפקד נהדר ובכלל לא מרגיש במצוקה, זה גם לא הגיוני. והסימפטומים אינם נגרמים ממצב רפואי או שימוש בחומרים. שימו לב שלעומת ה-DSM-4 כן נאמר פה שאובדן אבל יכול לגרום לדיכאון, ולא לשלול את זה שמדובר באבל בלבד בגלל שהאדם הוא אחרי אובדן משמעותי. בעצם התפיסה היא שאובדן משמעותי יכול להיות טריגר, סטרסור, זרז, קטליזטור לדיכאון. בעצם משפט מאוד פשוט שאפשר לומר על דיכאון, זה שדיכאון קורה לאנשים שקוראים להם דברים רעים. המשפט הזה הוא מצד אחד עמוק, מצד שני מאוד נאיבי, כי הרי לכולם קוראים דברים רעים. אבל זו הדרך שבה בדרך כלל הדיכאון מופיע. לאדם אחד קורה דבר רע והוא מסתדר מצוין ומתקדם בחייו, ואדם אחר באמת חווה איזשהו אבל או אובדן, וזה משמש טריגר להפרעה דיכאונית. כמו כן, ה-DSM מציין שמקור התסמינים לא יכול להיות סכיזופרניה, וצריך לוודא שאין תסמינים מניים במקביל, כי אז יהיה מדובר בהפרעה ביפולרית, הפרעה שבה האדם נע בין אפיזודות של דיכאון לבין אפיזודות של מניה, שבה הוא מרגיש שהוא כל יכול, שיש לו אנרגיה בלתי נדלית, שיש לו רעיונות נהדרים, פרויקטים מצוינים, שהוא יחיד בדורו ויכול לעשות דברים שאף אחד לא יכול לעשות. הפרעה קשה מאוד. אז תיאור המקרה הוא התיאור של אליזבת וורצל מתוך הספר דור הפרוזה. אליזבת וורצל בת 19, גדלה בניו יורק, ברוקלין, לתוך משפחה מפורקת, ההורים התגרשו לפני שמלאו לה שנתיים, והיא גדלה עם האם, שברקע הרבה מריבות וסכסוכים בין ההורים שהתרחשו על גבה. האב היה אדיש כלפיה, נעלם וחוזר לפרקים, ועד שהיא מתחילה ללמוד באוניברסיטה הם לא מתראים במשך 4 שנים. האם מעורבת מאוד בחייה של ליזי, היא חרדתית כלפיה, ומנסה באמצעותה להגשים את חלומותיה שלא התממשו.
ליזי מתארת דיכאון קליני שמלווה אותה מגיל 12 בבית הספר היסודי. אמור, ליזי מתקבלת ללימודי עיתונאות, עובד מלגה באוניברסיטת הרווארד, אוניברסיטה מאוד מפורסמת, יוקרתית וידועה, וכבר בשנה הראשונה היא מקבלת פרס מאוד גדול מהעיתון רולינג סטון, פרס נחשב מאוד בעיתונאות על הכתיבה שלה, באמת מצליחה בצורה בלתי רגילה שגורמת לכולם להתגאות, ויחד עם זאת, באותה תקופה היא מגלה את הסמים והאלכוהול שמערערים אותה, היא משתמשת בהם באופן מופרז, ומהר מאוד הדיכאון מתפרץ, היא לא ישנה ימים שלמים מנסה לכתוב, היא מתחילה להסתגר, כל הניסיונות של אחרים להתקרב אליה זוכים לדחייה והתפרצויות של היסטריה ותחושה שאף אחד לא מבין מה עובר עליה. היא עוברת בקיצוניות מפרצי אנרגיה והתנהגות אובססיבית, התקפי בכי והסתגרות במיטה למשך ימים. היא ילדה מוצלחת ומוכשרת, היא הופכת לשבר כלי ואנרגיית החיים שבה הופכת לשאיפת מוות. היא מגיעה לטיפול אבל מתנגדת לנטילת תרופות אנטי-דיכאוניות. בהמשך הדיכאון מחריף והיא מגלה נטיות אובדניות, חותכת את עצמה ורק אז בעצם פונה לתרופות. אז זו אליזבת וורצל בחיים, ילידת 67, עיתונאית, סופרת. ועכשיו נעבור לניתוח תיאור המקרה על פי ה-DSM. אז ה-DSM אומר שמי שבדיכאון יש לו מצב רוח מדוכא, מרבית שעות היום כמעט בכל יום, חוסר עניין והנאה ופעילויות. אז בואו נראה דוגמה לזה מתוך הסרט דור הפרוזה, בכיכובם של קריסטינה ריצ'י, שהיא אליזבת, וג'סיקה ליין שמשחקת את אימא שלה. I thought everything was going to be okay. I was so proud of you at Harvard. Is it because I haven't come to see you? No, Mom. I thought all this was behind us. Then I get a phone call to come. Well, this has nothing to do with you. I mean, it's nothing you've done. Why did they move you here? I asked for a single room. Why? Reasons of mental instability. I told them I can't live with other people. You told them? You said that. Oh, Lizzie, your education. This opportunity. I'm sorry, Mom. You know, I just can't cope with this. It's just all too much. It's all so crazy. I am not going to do this anymore! No help from me? I'm the one that does everything, and I never get credit. You put yourself as the one who makes all the decisions, and they blew up in your face. Do they not? What are you talking about? You do nothing for her. You do nothing for her. You never even see her. You don't take her on vacations. You don't take her on the weekends. What the hell do you ever do for her, Donald? I am her father. I put her in the clinic, and what do? You're looking in Manhattan. You son of a bitch! God damn it! What is wrong with you? Nothing. Oh, God. You're not pregnant? No, Mom, I'm not pregnant. Anyway, it's the 80s. That would hardly be a problem. Please, Lizzie, don't speak like that. What then? Clean it up. Mom, no. I don't have a simple solution, okay? I don't know what to do, Lizzie.
I've taken a couple days off work. No, you can't. I want to help. God knows I can't afford it, but... I'm much better by myself, okay? If I had no need to react like this. Look, I have to study. You know, I've been working really hard, and I've been having a difficult time, and I just needed a few days. I'm so worried about you, Melissa. I promise I'll take care of myself, okay? And I'll come and see you. Oh, I've seen enough already. We'll spend time together in New York. Please, I promise. I just have all this work I have to finish here. Maybe for your birthday. Huh? Yeah. I promise I will be home for my birthday. We can celebrate. We'll have a party. Okay. I'll make those pear tarts that you like. That would be great. אז יכולנו לראות מספר דברים מאוד משמעותיים בקליפ הזה. דבר ראשון, יכולנו לראות באמת את התסמינים שעליהם דיברנו. מצב רוח מדוכא, מרבישות היום, היא שוכבת, היא חסרת אנרגיה, היא לא נהנית משום דבר. הדבר השני שיכולנו לראות זה כמה זה מעורר את הסביבה שלה, במקרה הזה את אמא שלה, כמה קשה לה להבין את הנושא של דיכאון. בעצם אמא שלה לא מבינה. הנה, היא הגיעה למקום הטוב יותר, היא הגיעה לאוניברסיטה היוקרתית, היא מצליחה. איך יכול להיות שהיא בדיכאון? כל הדברים מצביעים שזה אמור להיות בכיוון השני, אמורה להיות שמחה, והיא בדיכאון. מה עושים עם זה? ואז אתם שומעים את הצרכות שלה, אתם שומעים אותה, את האמא אומרת שהיא לא מסוגלת לטפל בזה, זה כל כך משוגע. וזה מזכיר ל... ליזי את הילדות שלה, את המשפחה המפורטת שבה היא גדלה, שככל הנראה הייתה חלק מהסיבות לקשיים שלה. אתם רואים שם את האמא צורחת, את האבא צועק, ובאופן מאוד יפה מה שעשו בסרט זה הראו את ליזי הצעירה יושבת בשני הצדדים של הקו, שומעת גם את אמא צורחת על אבא וגם את אבא צורח על אמא. ואנחנו יכולים לראות שמחוסר האונים שהאמא מרגישה, היא מנסה לעשות פעילויות שיעזרו לליזי. למשל, היא שואלת אותה אם היא בהיריון, אם ליזי בהיריון, אז יש לה פתרון, אולי היא יכולה, למשל, לשקול הפלה, אז יש משהו שניתן לעשות, הדיכאון לעומת זאת, כאשר היא אומרת לה, אין פתרון פשוט, אני בדיכאון, זה מאוד מאוד קשה להם. אנחנו רואים גם שליזי, כמו הרבה אנשים בדיכאון, דוחה ומסתגרת, היא דוחה את אמא שלה, היא לא באמת רוצה ללמוד, היא לא באמת רוצה לחזור לניו יורק ליום הולדת שלה. מה שהיא רוצה זה שאמא שלה תלך ותשאיר אותה במנוחה. זה מה שהיא רוצה, ובשביל זה היא מספרת לאמא סיפורים שהיא תבוא ותאכל את טארט האגסים שאמא שלה מכינה והיא כל כך אוהבת, ביום ההולדת שברור למדי שזה לא מעניין אותה כהוא זה. והאמא מנסה כל מיני פתרונות מעשיים, אולי אם היא תנקה את החדר ליזי תרגיש יותר טוב. כאמור, הפתרונות הם לא קלים. ולזה אנחנו גם קוראים במעגל המרושע של הדיכאון, כלומר אנשים בדיכאון הם לא נעימים לסביבה שלהם, הם דוחים את הסביבה שלהם, וכאשר אנשים מפסיקים לבקר אותם ולא נמצאים סביבה, הם מרגישים עוד יותר בדיכאון. אז מדובר על מספר סימפטומים שראינו בקליפ הזה, ראינו את האיטיות, ראינו שהיא לא, אין לה אנרגיה לליזי, וכאשר אתם כותבים גם את תיאור המקרה שלכם בקורס, אתם בדיוק מסתכלים על דברים כאלה ומראים כיצד ההתנהגויות שרואים בספר, בסרט או בתיאור שאתם מתארים שמישהו שאתם מכירים תואמים למה שאתם רואים ב-DSM. מבחינת מחשבות נשנות על מוות, אז ראינו שקראנו, לא ראינו, שליזי ניסתה לחתוך את עצמה. מבחינת ההבדלים בין דיכאון מז'ורי לבין דיכאון עיקש, אנחנו רואים את ההבדלים באפיזודות, שבהם הדיכאון המז'ורי זה אפיזודות קצרות של מצב רוח מאוד ירוד, כמו שראינו בקליפ של ליזי, שלא מסוגלת לצאת מהמיטה, שלא מסוגלת לעשות שום דבר. לפעמים זה מגיע עד לרמה של סימנים פסיכוטיים, הזיות ומחשבות שווא. אין מהלך אחד לדיכאון, יכול להיות,
יכולים להיות במהלכים רבים ומגוונים, תקופות של שבועות וחודשים של דיכאון מז'ורי, תקופות של רגיעה, ושוב תקופות של דיכאון ברמה אולי יותר נמוכה, כמו דיכאון עיקש וכן הלאה. אנחנו נתעלם מזה, ועוד דבר אחד שחשוב להבין, שדיכאון יכול להיות ראשוני או משני, במיוחד כאשר מדובר על ילדים, הרבה פעמים אנחנו רואים דיכאון כתחלואה נלווית, ובדיכאון כאשר הוא ההפרעה הראשונית, אז באמת יכולים להתפתח כל מיני דברים כתוצאה מכך, כמו למשל חרדות. חרדות ודיכאון זה משהו שהולך הרבה פעמים ביחד, גם יכול להתפתח הפרעות אכילה למשל, וכן הלאה. ואנשים שיש להם הפרעות אחרות שהן הפרעות ראשוניות, יכולים לפתח דיכאון בגלל ההפרעות הראשוניות, כלומר בגלל שההפרעות הראשוניות גורמות להם להרגיש בדיכאון. למשל פוסט טראומה וכן הלאה. דיכאון אצל ילדים, מאוד חשוב להבין שקיים דיכאון אצל ילדים. אנחנו מדברים על דיכאון שיכול להופיע בגיל המוקדם ביותר, בגיל חצי שנה, שאנחנו קוראים לזה דיכאון אנקליטי. אנקליטי פירושו דיכאון שמקורו בקשר. כאשר יש לנו אימא, שלמשל היא בעצמה בדיכאון, ואז הילד לא מקבל ממנה תגובות, התינוק, הוא יכול לפתח סימנים של אפתיה, וחוסר תגובתיות לסביבה, שאנחנו קוראים לזה דיכאון אנקליטי. ככל שאנחנו עולים בגיל, כך הסיכויים לדיכאון עולים, כאשר זה שברירי אחוזים בגיל הגן, כחצי אחוז בגיל היסודי, וכן הלאה. האחוזים הולכים וגדלים, ואנחנו מדברים על הפרעה מאוד מאוד נפוצה, שהשכיחות שלה היא 10-20% באוכלוסייה הכללית. אז מה גורם לדיכאון אצל מתבגרים? אז כאמור, בגיל ההתבגרות, הגוף משתנה, האינטראקציות החברתיות הופכות מורכבות, דלתות מתרקות, הורמונים משתוללים, כל הדברים האלה הם כר פורה לדיכאון. גם הדרישות הסביבתיות והלימודיות הולכות וגדלות. מצד שני, המתבגר הוא בשלב ביניים בין ילד למבוגר, הוא עדיין לא בשל מבחינה רגשית וקוגניטיבית להתמודד עם דברים באופן מלא, וכל הדברים הללו באמת מקדמים את הדיכאון בגיל ההתבגרות. יש גם נבואה שמגשימה את עצמה מתוך המסר שמועבר למתבגרים במדיה ובתקשורת וגם מהסביבה שלהם, שזהו גיל ההתבגרות, הוא גיל סוער ורווי טלטלות. מתבגרים רבים נוטים להכחיש ולהסתיר את התחושות שלהם, וכך באמת אנחנו נתקשה יותר לראות את הדיכאון. וחשוב להגיד שהרבה פעמים אצל ילדים בגיל ההתבגרות הדיכאון לא נראה כמו שהוא נראה אצל מבוגרים. זה לא העייפות, הלאות, הבכי, ההסתגרות הזאת, אלא הרבה פעמים הרבה יותר עצבנות, רגזנות ודברים מהסוג הזה. אז מה אנחנו יכולים לראות כאשר אנחנו עובדים בבית ספר וצופים בתלמידים? אנחנו יכולים לראות למשל ירידה לימודית לא מוסברת, היעדר מוטיבציה ללמוד, היעדרויות תקופות מבית הספר. הרבה פעמים הפרעות התנהגות, עבריינות, התנהגות אגרסיבית, שימוש בסמים ואלכוהול, כל אלה הם דרך לברוח מהדיכאון, וכאמור אצל מתבגרים הרבה פעמים זה נראה הרבה יותר עצבני ופחות עצוב מהדיכאון. עוד דברים שיכולים לשמש לנו תמרורי אזהרה, זה נשירה ממסגרות ופעילויות שהיו חשובות למתבגר בעבר, כמו למשל תנועת הנוער, נגינה, דברים מהסוג הזה. שינויים משמעותיים בדפוסי השינה שהופכים יום ולילה. למשל, כל הטרנד הגותי, כן? לבוש כהה, מוזיקה דיכאונית, אומנות שעוסקת במוות, וירידה בפעילות החברתית, שהמתבגר מסתגר יותר, ושינויים בדפוסי אכילה, ירידה או עלייה משמעותית במשקל, כל אלה הם נורות אזהרה.